בצד השני של העולם, במקום בו אור השמש הרבה יותר חם, והעצים גבוהים יותר, והשדות ירוקים יותר, ישנה ארץ בשם סימחנגליה. כפי שתוכל לתאר לעצמך, כל מי שגר שם מלא שמחה. לאן שתפנה, סביב סביב, פרצופים מאושרים כמו פרחים באביב. וכמובן, כמו האנשים וכמו הפרחים, גם בעלי החיים שמחים. זהו סיפור על אדם מבדח שגר שם, ושמו במקרה מר שמח. הוא היה שמן, עגול וקרח, ושמח. גר בבית קטן על חוף הנהר, מול היער ולרגלי ההר. יום אחד, כשטייל מר שמח להנאתו ביער האבות שליד ביתו, ראה שם דבר משונה ביותר, שכמוהו לא ראה אף אדם אחר. בתוך גזע של עץ בלב היער, הייתה דלת, או אולי שער, דלת לא כל כך גבוהה ולא כל כך רחבה, אבל דלת צרה, קטנה, צהובה. מעניין מי גר בפנים, אויב או ידיד, אמר מר שמח וסובב את הידית. הדלת לא הייתה נעולה ונפתחה מיד בדחיפה קלה. מאחורי הדלת הצהובה ירדו מדרגות כמו בתוך ערובה. מר שמח הצטמצם והתכווץ והתחיל לרדת בתוך גזע העץ. והמדרגות ירדו וירדו וירדו וירדו. לבסוף, אחרי שירד שעות אחדות, הגיע לסוף המדרגות היורדות. הביט מסביב, והנה דלת חסומה, קטנה, צרה, אבל הפעם אדומה. מר שמח נקש על הדלת האדומה, ומיד שמע קול עצוב ומגושם. מי שם? מי שם? מר שמח דחף את הדלת לאט, וראה בפנים על כיסא קט יושב מישהו בדיוק כמוהו, עגול וקרח, ורק הבדל אחד, הוא לא נראה שמח. שלום, אמר מר שמח, קוראים לי מר שמח. או, אתה באמת נראה שמח, אמר האיש השמן והגונח. ובכן, שמי הוא מר גונח, ואני האיש הכי הכי מסכן בכל העולם, או בכלל. מדוע אתה כל כך מסכן? מר שמח שאל. אני מסכן מפני שאני אומלל. האם היית רוצה להיות כמוני? שמח? הייתי נותן הכל בשביל זה, אמר מר גונח. אבל אני חושב שזה לא ייתכן, כי אני אומלל ומסכן. מר שמח חשב חיש. בוא איתי, אמר לאיש. לאן? שאל מר גונח. אל תתווכח, אמר מר שמח, ויצא מן הדלת הקטנה האדומה. מר גונח היסס, אך לבסוף הסכים. והשניים יצאו והלכו שותקים. הם טיפסו במדרגות מעלה מעלה כמו בערובה, עד אשר יצאו מהדלת הצהובה. הם חצו יחדיו את היער הפורח בדרך אל ביתו של מר שמח. מר גונח גר בביתו של מר שמח חודש חודשיים בתור אורח. ובמשך הזמן קרה משהו שלא יאומן. משום שהוא גר בסימחנגליה נעשה פחות אומלל וגונח, והתחיל להיות יותר ויותר שמח. הפה שלו הפסיק להתכופף למטה בפינות. להפך, הפינות החלו להתרומם למעלה. ובמקום לומר כל הזמן, התחיל מר גונח לחייך כמו סמיילי. ואחרי שחייך חיוך עמוק,
התחיל מר גונח, לא תאמינו, לצחוק. צחוק גדול, לבבי, מתגלגל כמו גלגל, בהחלט לא צחוק של אדם מומלל. ומר שמח היה כל כך מופתע שהתחיל גם הוא לצחוק בלי הפסקה. ושניהם צחקו וגאו והתלהבו עד שהצדדים שלהם כאבו והעיניים שלהם נרטבו. מר גונח ומר שמח צחקו וצחקו, ואחרי שצחקו הם צחקו וצחקו, יצאו החוצה ועדיין צחקו. ומכיוון שצחוק הוא דבר מדבק, כל מי שראה אותם התחיל גם הוא צוחק. אפילו הציפורים על העצים השמיעו צחוקים במקום ציוצים. ולסוף הסיפור, הנה דבר חשוב. אם אתה מרגיש מסכן ועצוב, תתחיל לחופף את פינות הפה כלפי מעלה, והצחוק יבוא מעצמו ויוביל אותך הלאה. נסה, יאללה. Thank you.